מכיוון שקשה לפרסם תוכן מיני באינסטגרם, נוסד מקצוע חדש, סוכנויות ניהול שתפקידן לשווק ולמצוא עוד צרכנים שיקנו את התוכן המיני של כוכבות ה-OnlyFans, ועל זה הם יגזרו קופון שמן במיוחד. אתה יכול לפנות לקהל הזה והזה, אם תשימי את החוטיני בצבע הזה, פה קצת יותר ציצים, פה האינסטגרם. וזה אומר לסוכן שלה בעצם. כן. יצא לך להגיע לסוכן כזה? מעניין, כן? למה הם כאלה מטושטשים ושומרים על עצמם? היום יש מלא סוכנויות של הדבר הזה שמתעסקות בזה. כמה אחוזים הם לוקחים ממך? הרבה. שאותו סוכן או מרקטינג עושה, זה מצלם את הסרטונים מאוד פרובוקטיביים. ושאלנו את עצמנו, למה תמיד בסוף יש סוכנים? למה הם לא הולכות לבד? 40% זה הגיוני? נכון. זאת עמלה הגיונית. מתווך לוקח 40%. תראי, זאת אפליקציית העצמה נשית בגדול. שוב, כמו שפורנו זה סרטים, כמו שחשפנות זה ריקוד. יש תג מחיר על הגוף שלה, שסרטון של הגוף שלה שווה X כסף. בסוף זו שאלה פשוטה, היית רוצה שזאת תהיה הבת שלך?